את הצבע. מגיעה הזדמנות מצוינת להסביר איך להכין רוסט ביף. אז יש לי כאן נתח של בערך קילו וחצי סינטה, ועם כל הדברים הטעימים האלה אני הולך להפוך את הנתח הזה לרוסט ביף מושלם. אוקיי, אני מתחיל בזה שאני מזלף שכבה דקיקה של שמן זית על הנתח ומעשה מכל הכיוונים. אז יש לי מצד אחד ומצד שני, אפילו שיש לי כאן שומן אני רוצה להוסיף שכבה דקה של שמן, ככה שהתהליך של הצריבה יהיה יותר מהיר ואפקטיבי. למחוות חמה נשם את הנתח עם מצד של השומן כלפי מטה, ועכשיו אני אתן לו להתחיל להתקרב עד שהוא יקבל צבע יפה משני הצדדים. זה ייקח כמה דקות, אבל אני אקבל תמורה על ההשקעה שלי בראש שלי פתעים במיוחד. אני אמס למנתח צבע מעולה, עכשיו אני אתן להתקרב גם מהצד השני. מה המצב? עולה, זה הצבע שאתם רוצים, ההסכמה היפה הזאת. עכשיו אני הולך לתת לו להשכים גם על הצד הזה. הנתח שלי תראו יפה מכל ששת צדדיו, כולל הפינות. אז עכשיו אני אתן לו טיפה להתקרר ואכין את הציפוי. ציפוי, יש לי כאן מלח גס, פלפל שחור גרוס, ועכשיו אני מוסיף כף קדושה של חרדל גרגירים וכף קדושה של חרדל חלק, התבלבלתי, לא נורא, ומערב הכל, תראו תרופת מוכנה. אז עכשיו אני לוקח אותה, שם על הנתח ומורח משני הצדדים טוב טוב טוב, ותכף אני אעשה את זה עם היד, פשוט זה מלכלך, אז תבינו. המלח שלי מצופה יפה מכל הצדדים, כולל מלמטה, ועכשיו יכול להיכנס לתנור לטמפרטורה של 160 מעלות למשהו כמו שעה, או עד שהוא יהיה עשוי מבפנים כמו שאני יודע. שהאינסטינקט הראשוני שלכם הוא להתחיל לפרוס את הבשר, אבל לא, הוא צריך לנוח משהו כמו חצי שעה לפחות, וזה מוודא שהבשר יישאר עסיסי. למה? כי כרגע כל המיצים שבבשר עדיין בתנועה, ככל שהבשר יתקרר טיפה המיצים יירגעו וכל העסיס יישאר בפנים. אז בזמן שהוא נח אני מפזר מעל גבעולים מיטי מינטרי, ולסיום דבש, ככה פינוק שהולך להתחבר מצוין עם החרדל, והולך לתת טעם נהדר לרוסט ביף שלי. ועכשיו הגיע הזמן לפרוס. איזה יופי, תראו את הצבע. הרוסט ביף שלי מוכן, פרוסות יפות ועסיסיות. מי שאוהב את הרוסט ביף שלו טיפה פחות עשוי, כמובן שאפשר, פשוט תשאירו פחות זמן בתנור. אבל הטכניקה הזאת היא מעולה, לא משנה באיזה דרגת עשייה אתם אוהבים את הרוסט ביף שלכם. ואני עכשיו מתכונן לאכול.